הסבתא והשני אחיות נשרפו בגטו. אבא ואימא ואחותה הגדולה ברחו מהגטו, אבא היה פצוע, והוא נפל בכפר ווסקודף, איפה הם האנטישמים גדולים. אז הם לא ירו בהם, אבל שחטו אותם על יד התחנת קמח. אם לא הייתי יוצא מהסביבה של טוטשים בגברים, לא יכולת היה להישאר בחיים. נכנסתי לזוג, הוא היה סנדלר, הוא תקף הכיר אותי שאני יהודי, הוא אומר לאשתו, בוא ניתן לו שם שילד פולני שנהרג. וככה הוא התחיל לשאול אותו, איך קוראים לאמא? אלנה. איך קוראים לאבא? אלכסנדר. איך שם משפחה? קרישינסקה. בתור זמן אני לא יכולת היה להגיד את הכה קרישינסקי. כמו שעם המחט הזה הוא היה סנדלר, אז הוא עשה לי הכה הזה, שאני אגיד כה קרישינסקי, לא טישינסקי ולא שישינסקי, קרישינסקי. אז אני כבר הפכתי להיות נוצרי. אז אני חשבתי, כמו שהוא אמר, אם זה אתה תלך ותגיד, אז אתה תוכל, יכול להיות, להישאר בחיים. וכך עשיתי. כמעט 4 שנים הייתי צריך להסתיר שאני יהודי. פעם אחת הייתי אוקראיני, פעם אחת פולני. קודם כל, כששמעתי את המילה יהודי, ז'יד, אז פחד היה. אני לא ידעתי, אני ידעתי שאני יהודי. אבל למה הורגים? לא ידעתי. הייתי יותר גרוע מאשר חיה נרדפת. הפחד עד היום לא עוזב אותי. אני אוכל את זה, אני חי עם זה. אני צועק בלילה, עד היום בוכה. כשבאתי לארץ, אני לא רציתי להתחתן. אני סבלתי. אני לא רוצה. אני... אני חשבתי, כשאני נתחתן, אז אחר כך יסבלו הילדים שלי. תעלה המשואה. המשמר יעבור לדום. משמר, דום.